דרמה באולפן, ברוכים הבאים לתוכנית שלי ריקלים ושוט, ערב טוב דודו הולצמן. זה דרמה, הדרמה היחידה זה שסוף כל סוף הגעת, זה הדרמה. בוא, אני רוצה לספר לצופים שלי, תראו, אני הייתי בבית מלון בסוף השבוע שעבר, וחזרתי על הפנים, ופתאום גם היה לי חום. ואז הייתי מאוד מוטרד, והחלטתי לצלצל, ראיתי ששר הבריאות אומר שמחליטים לבדוק אפילו חולים לא אסימפטומטיים. כלומר, גם ללא סימפטומים, חום, שאול וכולי, הם יבדקו. אמרתי, בואי נראה, אנחנו השתפרנו. הרמתי טלפון, קודם כל למדה, דודו. אמרו לי, תלך לחדר אחיות, חירום, כוכבית 2700. צלצלתי לשם. אמרו לי, לך לרופא המחוזי. לרופא המחוזי, לרופא הכללי. וחוזר חלילה, בשלב מסוים הבנתי, דודו, שאף אחד לא רוצה לטפל בי. ואז מישהו, שלא רוצה שאני אגיד את שמו, מקופת חולים כללית, קלט אותי, אתה יודע, בכל אופן אני בטוויטר, קצת הרשתות. קצת, מה שנקרא, צייצו אותך. כן, ואז הוא פנה אליו ואמר לי, בוא אני אעזור לך את זה, וכללית לקחה אותי תחת חסות. עכשיו תראה, כשהם רוצים... הם יכולים. מצלצלת אליי מישהי, ריקלין, אתה תהיה זמין, עוד מעט רופא מצלצל אליך. 5 דקות, רופא מצלצל, אתה תהיה זמין לעוד 10 דקות שיחה? כן. 10 דקות, רופא מצלצל, מה התסמינים? מדבר על התתם, אומר מה לעשות, טק, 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 דודו. ב-20 דקות גמרנו את האירוע. אגב, אמרו לי לא צריך לעשות בדיקת קורונה, קלקול קיבה, כזה וזה וזה. אני שואל אותך, אזרח רגיל, שחווה את מה שאתה חווית, ורוצה בסופו של דבר להיות רגוע, שהוא לא נסע. ולא להדביק אנשים. בדיוק. ולא להדביק אנשים. והוא מסכן. אוכל הקרדה. מסכן. באמת, אני אומר פה, באמת, יולי אדלשטיין הוא אחלה בן אדם ואחלה שר, וברסי אני מחזיק מונו וכולם. בסוף, אתם אומרים שהציבור לא רציני, ואתם צודקים בחלק מהעניין, כי יש פה זלזול מוחלט. אני מסכה כל הזמן. אבל שבן אדם, באמת, יש לו חום. זה תסמין רציני, כן? לא יודע, לי לא יצא. אוקיי. אבל אני רק להגיד לך, שאני הייתי בלחץ, אמרתי, אוי פאפוי, רק זה חסר לי עכשיו. לך תדע מה יקרה. יאללה, בואו נראה ציוץ, כי אני רוצה לספר לכם, על רקע הציוץ היו דברים ברשתות, קצת רבנו, בתוך הימין. דודו, תקרא בבקשה. בן כספית כותב, משאל לנוכח הקטטה רבת המשתתפים בימין, פותח סוגריים, ריקלין סלש מגל נגד ציפורי, יאיר נתניהו נגד מגל וכו'. אם תיאלצו להיקלע לאי בודד עם אחד מאלו, את מי תעדיפו? הוא אומר, ריקלין מגל, נתניהו ג'וניור, ציפורי, או נטביע את עצמנו? עכשיו תראה, העורכת שלנו מוסי העדיפה להטביע את עצמה. אוקיי. אוקיי, מה אתה היית מעדיף? מה אני הייתי מעדיף? כן. אתה לא חייב. אני אגיד לך מה. מה אתה מעסס? בטח, בטח, אני אגיד לך מה. אני מעדיף אותך ואת ינון מגל. תודה רבה באמת. טוב, זה בטח היית משורד. עכשיו, עזוב אותך, את ינון מגל. עכשיו העלבת אותי, אבל שטוב. לא, אבל אתה אומר, בסדר, דודו, בוא נעבור לעניין שני. תראו, התחילה מהומה בתוך הרשת. אני לא רוצה לחזור על זה. תקפו את ינון ואותי. ענינו מה שענינו. ואפילו המריבה הזאת לא חשובה. אני אגיד לכם מה חשוב. ואני אומר את זה לתומכי נתניהו דווקא. ואני אומר את זה גם כתומך נתניהו. מותר לתמוך בבנימין נתניהו. ודאי. ומותר גם להביע את הדעה שלנו בשלל נושאים. אנחנו לא רוצים להגיע למצב, אני לא רוצה להגיע למצב, שבגלל שאני תומך בנתניהו, אז הוא תמיד צודק, ואם מישהו ביקר אותו, אז הוא תמיד טועה, והכל ידוע והכל בסדר והכל מצוין. זה לא המצב. ואם אתה בא... רגע, אבל אני רוצה להגיד למי שתומך בי, או למי שעוקב אחרי ברשתות, וגם אחרי ינון מגל חברי, ועוד אנשים מהימין. זה לא יהיה, אל תצפו מאיתנו את זה. שתדעו, אנחנו נתמוך בנתניהו, וכשנרצה נבקר, למשל, יש עכשיו את תוכנית המאה, אני דווקא במקרה הזה לא עם מועצת יש"ע, אני כן חושב שצריך לעשות שיפורים, ישבתי איתם, אבל אני תומך בה, אבל אם הייתי מתנגד, או נגיד היא לא תקרה, מותר להגיד שזה לא בסדר? חברים, אנחנו לא בדיקטטורה, וגם לא נהיה. כן, דודו. אני רוצה להגיד לך, מה שהולך עכשיו ומתפתח, ונראה לי שזה הולך ומתפתח פה אצלנו, במיוחד נוכח זה שנוני מוזס נמצא היום במשפט ונמצא כאילו מול נתניהו, אני חושב שהיום מחפשים כל קשר לבן אדם שקשור לנתניהו. זה משוגע מהצד השני. ברור, זה מטורף. זה שהשמאל משוגע. זה מטורף פחדתי. שכל דבר שקשור לנתניהו תופסים אותו. אז נתניהו כאילו עשה את זה. כן. דאג לו. וחקירות על שרה, היא אמרה לזה וזה, ועל יאיר. זה בין היבל לבלים. זה מוציא אותי מדעתי. זה הכל פה משתגע. אני לא רוצה שנשתגע גם. בואו נראה סרטון מארצות הברית, תראו מה הולך שם, נתגעגע לישראל מהר מאוד.
קדימה, מוסי. That's right. You understand? Keep going, man. Keep it coming, man. You understand? Keep it coming. Only a couple more, two more. Two more. Two more. And Salaki, the cameraman, you can't forget. Nah, I got him. Can't forget Ayaz Zahab over here. A brilliant producer. Man, you understand? I'm sorry, Kirk. Get it in, man. These white people are here, man. What's your name? Skylar. Skylar and Seth. And Seth. Oh, man. תגיד לי, פיני בעדש, ערב טוב לך. עכשיו ראש מועצת תומר, נכון? נכון. אנחנו הזמנו אותך בעקבות המקרה המזעזע שהיה עם בדואים שניסו לגנוב מצאלים. הפעם קצינים... זה ניסו, גונבים כל הזמן. גונבים, לא, אבל הפעם ניסו ובאו אליהם קצינים וניסו להחזיר את הציוד, העזו לחלום על זה. הבדואים לא ברחו, הם התרחקו. ואני אשאל אתכם, אתה חושב שנגיע ליום שכמו בארצות הברית, שאנחנו רואים את השיגעון הזה, שהאדם הלבן צריך להתנצל לפני כל המיעוטים, מה שראית דודו, וזה באין ספור סרטונים ואירועים, אנשים לבנים קוראים בערך, זה הטרנד עכשיו, קוראים בערך לפני שחורים, לפני היספנים, מנשקים להם את הרגליים, ואני שואל אותך, פיני בדש, האם יצא לך כבר לנשק רגל של בדואי כתוצאה מהמצב בדרום? לא יקרה. לא יקרה? לא נשקתי. תתבייש לך. ואני לא יקרה. אוקיי. ניסו ההפך אגב, ניסו וסולחות ההפך. אבל אנחנו במצב לא טוב. אנחנו כבר נמצאים מדינה בתוך מדינה, הפצצה בדרך. וזה שהם נוסעים, אומרים, אי אפשר לראות, נוסעים תעודת זהות כחולה, והם מנצלים את זה בכל מצב, זה שערוריה. מה שראינו היום בצאלים, זה דבר מגוחר. זה קורה ביום-יום. פורצים גדרות, גונבים ג'יפים, עושים מה שהם משטרה, מה שהם רוצים. אין משטרה, אני באמת מנסה להבין. מגיעים למטווח, גונבים תבור עם טרקטורון, בורחים, ואף אחד לא יורה עליהם, כי הם אזרחים ישראלים. אסור לא, לראות, כי אסור לפתוח אסור ב... אסור לראות עליהם כי הם אזרחים ישראלים. אתה יודע מה, אני במילואים באנו לפרוס מקום לפריסה של מפקד תוגדה, מגיעים טרקטורונים של בדואים, באים לראות מה הולך לקרות, אז אני אומר, הולך להיות לנו חגיגה. אחד הקצינים אומר, רגע, מה הבעיה? מכניס מחסנית, מכוון עליהם את הנשק, אתה יודע מה הם עשו לו? צוחקים. לא, הם עמדו ועשו לעצמה משולשת. אני אומר לו, תראה. הוא אומר, למה אני אראה בכם? אז תתחילו לצחוק, עשו לעצמה משולשת. נכון. ובלגן. מי אשם, פיני? אנחנו אשמים, אתה יודע מה? לא, לא, תכפני לי כתובת, אני מכיר לך, את הבעיה, כולנו יודעים. אני אגיד לך מי אשם, אני אגיד לך מי אשם. פעם אני באתי בטענות למשטרה שלא עושים די. המשטרה מיואשת ואני מיואש. בתי המשפט, אני הגעתי למסקנה שהשופטים במדינת ישראל ובדרום מפחדים מהבדואים, אין לי מסקנה אחרת. למה? מה אתה חושב? אין ענישה, אין ענישה. אתה חושב שהבדואי בסופו של יום, אם אחד מהם יחטוף עונש לא פרופורציונלי, יהיה מאוים ואפילו יהיה חשש לחייו? אני חושב שאם אחד יחטוף כמה שנים לבית סוהר, זה יתחיל להרתיע. אם אתה תופס, אומר לי מפקד תחנה, אני עוצר ג'יפ לנד קרוזר, מוצא M16 בפנים. מגיעים לבית משפט, אומר, חבר'ה, מה אתם צוחקים עליי? זה ג'יפ של השבט, המפתח בשיק. לקחתי, נוסעתי, לא שלי, שחררו אותו. אותו דבר, אומר, תופס טנדר 200 קילו סמים. אומר, חבר'ה, אני עוד נסע לשוק, לקחתי את המפתח מהשיק, נסעתי, והם שחררים אותו. גם הבן אדם שנראה בסרט, יורה עם מג, מאמצע רחם נוסע עם מג, תפסו אותו, השופט אומר, לא מסוכן לציבור, שחרר אותו למעצר. למה? למעצר רואה, למעצר בית. למה? למה? אין לי הסבר, אני דיבר איתי... שנייה, דודו, שנייה, למה? דיבר איתי אחרי האירוע שהיה לי, ושהיה לי טאקל עם בן מיעוטים, שירק לי בפרצוף גם, לקח לי יומיים לאלץ אותם לעשות לו בדיקת קורונה. בכל זאת, אתה חוטף 3 פעמים יריקה בפרצוף. לא, הוא קדוש, יכול להיות שזה מעצר. כן, לקח לי 3 ימים, ומכל האירועים שהיו, התקשר אליי השר אוחנה, שר ביטחון פנים החדש, שאל אותי מה שלומי, אמרתי לו, בוא נשב, יש המון דברים שצריך לעשות. מה אוחנה אמרך? לא, צריך... בשמחה, אמרת לו, תקשיב, צריכה להיות חקיקה של מינימום עבירות. השר אוחנה הגיע לדרום, כי לדרום תל אביב הוא הגיע, באותו יום, והוא בא לשנות, רואים שהוא רוצה לעבוד. באותו יום שהיה לי אירוע, הוא היה במחוז הדרום, הוא שבא והרים לי טלפון בערב, וכל הכבוד לו. ויש הרבה מה לעשות. אני, כשאני בא ומוציא צו הריסה, לוקח לי 3 שנים, הורס בית, ממחרת באים כולם בונים בית חדש. צריך לעשות כל התהליך מחדש. עוד פעם צריך... אבל רגע, הצבא. באתי, אמרתי, אמרו לי, מה הפתרון שלך? אמרתי, כמו בארצות הברית. עשה עוד פעם עבירה שנייה, 2 מאסר, 200,000 שקל קנס. למה אני עכבר וחתול? כל הם מתעסקים עם זה. למה? אין מדינה... אף אחד לא מתעסק עם זה. אין חוק. ברגע שאתה נוסע בכבישים, איך שאתה רוצה, 70% מתאונות הדרכים הקשות בנגב, מעורבים בני מיעוטים, כאשר הם פחות מ-20%.
אוקיי? בנייה לא חוקית מתבצעת ביום-יום בכל מקום. מס הכנסה, המלצה בלבד. אפילו לא המלצה. אבל בוא נדבר שנייה. ואף אחד לא מתעסק. פיני, קח נשימה שנייה, תשמע. את זה הבנתי. ואני אומר לך שאני עשיתי, יצאתי מינון מגע לשטח, לבדוק מה קורה. אמרו לי, מי צומת בית קמה? אין ריבונות ישראלית, העסק נגמר. כאילו שם הכל בהמלצה. אבל הצבא, בסדר, אני מהצבא עדיין מצפה. הרמטכ"ל כוכבי, האוגדנרים, אלוף הפיקוד, יכולים לעשות משהו? יכולים לשנות את הוראת פתיחה באש? לא. תראה, שבזמנו פנו לרמטכ"ל, נדמה לי זה היה אשכנזי, ואמרו לו, תראה מה שקורה, גונבים וזה, אומר, הצבא זה לא משטרה, זה תפקיד המשטרה. זה נכון, זה תפקיד המשטרה. גם כשירדו על מפקד נבטים, על זה שהוא אמר, חבר'ה, אל תיסו יותר בכביש הזה מסוכן, תיסו בכביש השני, אמר, חבר'ה, אני לא משטרה, אני חיל אוויר, אני לא משטרה. זה תפקיד של המשטרה. קודם כל בשטח, אני מטייל הרבה בג'יפים, ומטיילתי למפכ"ל לשעבר ועוד כמה אנחנו עושים. אנחנו רואים איך המערכת הזו עובדת. חבר'ה שעם תצפיות, עם מירסים, עם מכשירי קשר, ורואים את כל המערך הגנבות, ואנחנו רואים יחידת מגל, ראינו איך הם תופסים איזה 400 קילו סמים תופסים שם. אתה יודע, סיורי אוויר שעושים שם, אתה יודע כמה חממות של סמים מגדלים בתוך שטחי האש. אמרתי, אין ריבונות מעבר לדרום בית קמה. תגיד לי, אם אני עושה שיחת טלפון בדרום, יש לי קליטה, אין קליטה? בימים האחרונים אין קליטה. למה ביני בעדר? להערכתי, חברת חשמל, חברות הסולריות, הפסיקו לשלם שמירה כפויה. שרפו, קיבלתי פה... בוא, דבר בעברית, הפסיקו לשלם פרוטקשן. כן, הם לא אומרים פרוטקשן. כשאני אומר, אתם משלמים פרוטקשן, הם אומרים, זה שמירה כפויה. שרפו אנטנות, שרפו רק השבוע, אנחנו בעומר... השבוע שרפו אנטנות? השבוע, לא רק זה, שרפו עמודי מתח גבוה בכניסות לעומר, לא היה לנו חשמל לילה שלם, אין קליטה היום ביישוב. אני לא שמעתי על זה בשום מקום. כי זה כבר זה לא מעניין מה שקורה. אתה שומע על זה שאישה נוסעת בכביש לדימונה. אני שומע תג מחיר. לא, אני שומע כתוב משהו זה. אבל לעומר אין חשמל, אני לא שומע כלום. אתה שומע שאישה נוסעת לדימונה עם ג'יפ, ופתאום שני רכבים בדואים מורידים אותה, תולשים אותה מהאוטו, זורקים אותה ולוקחים לה את האוטו, אתה לא שומע. כי זה כבר לא חדשות. זה כבר ביום-יום, זה כבר לא חדשות. כי הם אזרחים. כשאתה בא, אני הופעתי בפני כל הפרקליטים של צה"ל וכו' וכו', פסקי דין בבית משפט. מגיע בדואי, נכנס לשטח אש, לגנוב ברזלים וכל מיני ציוד, ועולה על מטען ישן ומתפוצץ. הוא תובע את המדינה, הוא בתוך שטח אש, תובע את המדינה, מקבל פיצויים מיליונים. השופט אחד השופטים אמר, חבר'ה, תגדרו. אמרתי, מה זה תגדר? תגדר 100,000 דונם? אני גידרתי מאגר שבניתי אותו קילומטר וחצי. מה אתה אומר שבית... אחרי יומיים לא מצאתי את הגדר. בית המשפט בא לטובת הבדואים? בית המשפט, אין ענישה, אין הרתעה. ברגע שאין הרתעה ואין ענישה, אתה יודע מה השייך אומר לי, יום אחד אומר לי, אתם לא רציניים. בסעודיה אין אחד בלי שתי ידיים. אוקיי, יש משהו באמצע. בין לבין. אבל לא יכול להיות שתופסים מישהו 40 פעם גניבת רכב ולא ישב יום אחד בבית סוהר. דודו, תקריא בבקשה את התגובה, אתה יכול? נמשיך לחקור. ממשטרת ישראל נמסר, אנחנו רואים בחומרה כל ניסיון פגיעה בחיילי ורכוש צה"ל. בהתאם עם קבלת הדיווח אודות האירוע, הגיעו למקום כוחות משטרה, נפתחה חקירה, שעודנה בראשיתה. נמשיך לחקור את המקרה ביסודיות, לפעול למיצוי הדין עם המעורבים ולהיאבק בעברייני הרכוש ובריונות הכביש באשר הם, ואני רוצה להגיד לך שאת אותה תגובה אתה תקבל פעם אחרי פעם. זה עתק, עד בין. ביני בדש, לסיום. אגב, החבר'ה... רגע, תגובה שלך לתגובה הזאת. של המשטרה? כן. אין מה לעשות. אם אתה לא מחליט שאתה לוקח את החוק בידיים, לא בכל זה, ומחליטים שזו משימה, זה לא מכת מצרים. זה דבר שאפשר להיאבק בו, ולהחליט שהענישה היא הענישה. ולא כל מי שמגיע לבית המשפט משחררים אותו. תשמע, שני שוטרים לפני שלושה ימים חטפו מכות, יש להם מצלמות פה. שוטר ושוטרת, מכות, יריקות וזה, הגיעו לבית משפט, שחררים אותם למעצר בית. איזה ענישה, איזה הרתעה יש פה. אתה מרגיש שאתה חי בנגב, שיש שתי מדינות, אנשים מדוכאים. לממשלת ישראל לא אכפת מהנגב? תשמע, כולם הרימו ידיים אגב, כולם טיטו את הבעיה הזו מתחת לשטיח, זה נהיה הר געש, והר געש הוא מתפוצץ, והוא רק בתחילת ההתפוצצות. המצב יהיה הרבה יותר גרוע. אגב, הם הזהירו שאם המשטרה יורה, או צה"ל יורה לעברם, הם משיבים באש. נכון, כי היה אירוע כזה על הגדר. כן, ויש להם נשקים,
ותשמע, בערב שבת אני מקשר למפקד תחנה, אני אומר לו, תגיד, יש לי תרגיל גדודי כרגע בתל שבע. תגיעו, אחרי חצי שעה, שעה, אני אומר לו, חבר'ה, זה נהיה כבר תרגיל חטיבתי, שמישהו יגיע. אתה יודע כמה נשקים יש? כל יום יורים. פיני בדש, ראש המועצה התותחי של עומר, שיהיה לכם בהצלחה, אל תחד ואל תירתע. אנחנו תכף נשוב פרסומות. קארון גליק המצוינת, ערב טוב לך. מחברת ספר, הספר סיפור עכשיו, ופרשנית בישראל היום. אבל אני מנצל אותך שאת באה לפה, את מכירה את... וגם עורכת של לטמה, של ערוץ 20. עורכת של לטמה, חברים, תראו את לטמה, זה מצוין. יום חמישי בתשע. יום חמישי בתשע. עוד? לא, זהו בינתיים. אוקיי, בואו נתחיל מזה. אין הקומץ משביע את הארי. אל תעמיס עליה. אוקיי, תשמעי, אני רוצה לנצל את העניין שאת פה כדי לדבר קצת על ארצות הברית. בסדר. תני לנו לרגע, ראינו, תשמעי, אני ראיתי תמונות שהזדעזעתי. כן. תוכל להסביר לי את העניין הזה של לבנים מנשקים את הרגליים של כל מיני, תסלחי לי, מטורפים שמתפרעים ברחובות? כן. מה הולך שם? קודם כל, חלק מזה זה הפחדה, כן? אני ראיתי סרטון יותר מוקדם היום, וגם העליתי את זה לטוויטר שלי, אם כבר מדברים על ציוצים של אישה לבנה תמימה, הולכת לתומה ברחוב בניו יורק, ומישהו קורא לה, ואומר לה שהיא צריכה להשתחוות לו. כי הוא עובד בשביל Black Lives Matter, הארגון הרדיקלי הזה. אגב, שונאי ישראל ויהודים. וראית שהיא עשתה את זה. עכשיו, אנחנו לא רואים את הבן אדם שהחזיק במצלמה, משום שהוא צילם אותה. אבל אני רק יכולה לתאר לעצמי איך הוא נראה, ולמה היא כל כך ניוותה. ראית בעיניים שלה היא פחדה, אז חלק מזה פחד. כלומר, את אומרת, זה בא מפחד בעיקר. חלק. אבל יש לבנים לדעתי שעושים את זה מרצון. זה מה שאני אומרת. היה מחקר או מחקרים שיצאו בשנים האחרונות שהראו דבר מדהים, שבקרב הלבנים הפרוגרסיביים, זה קבוצת הגזעית, לצורך העניין, היחידה בארצות הברית, שחושבת שאין לה זכויות, והיא מעדיפה את הזכויות של בני מיעוטים מעל הזכויות שלה, והיא מרגישה בקצב הולך וגובר משנה לשנה, שהיא צריכה להיות מקופחת. זאת אומרת, זה דבר שאנחנו ראינו, זה פתולוגיה קבוצתית. זה עיבוד עצמי באיטיות. כן, וזה תולדה ישירה של האינדוקטרינציה שהם עוברים בקמפוסים באוניברסיטאות, שככל שאתה כאילו משכיל יותר, אז אתה גם רדיקלי יותר, ולא לא בכתי. אז זה גם כן חלק מהעניין, שהלבנים הפרוגרסיביים הם גם הרבה יותר רדיקליים מאשר השחורים הפרוגרסיביים. זה מדהים. רואים את זה בכל מדד. תגיד, זה מזכיר לי את מה שקורה פה בארץ, שהשמאל יותר רדיקלי מהערבים לפעמים? שבעצם הלוביסטים הכי חזקים של אש"ף, במקרים רבים ביותר, זה אנשי מרץ, כן. כן. אוקיי, בואו נעבור לתוכנית תחלת הריבונות, היא קוראת נקראת סיפוח, אבל אני אוהב החלת ריבונות, זה כמובן למה. קודם כל, מה דעתך על התוכנית? אני חושבת שזו תוכנית הכי טובה שהייתה לנו, האמריקאית, והתוכנית הטובה ביותר שתהיה לנו מגורם זר. כמובן, התוכנית שלי, סיפוח, זאת אומרת, החלת הריבונות על כלל יהודה ושומרון, עדיפה בעיניי, אבל אני אומרת, זו התחלה טובה וזה בסיס מצוין, הטוב ביותר שאי פעם היה לנו, לפחות מאז תוכנית רוג'רס ב-1970, למסע ומתן. עכשיו תראי, ראש הממשלה נפגש, נתניהו נפגש היום עם חלק מראשי ישע. כן. כי ידוע שבמקומות נרחבים במועצת ישע וגם בהתיישבות, אנשים לא כל כך מרוצים מהתוכנית, הם מוטרדים, הם דואגים. אני אגיד לך ממה מוטרדים, כי ישבתי, רציתי ללמוד את זה. שומע? א', הם אומרים, יש מעבר, שני מעברים לפחות, בין ירדן לישראל, שבו תיירים ערבים, פלסטינים, יוכלו להיכנס ליהודה ושומרון, ויאפשרו כניסה של אלפים ועשרות אלפים, ואולי יותר, סוג של הגירה שתיכנס לתוך יהודה ושומרון. אחרי זה יציף פה את הכל. שניים אומרים, שטח ים המלח מחושב, 4% של ים המלח מחושבים כאילו אנחנו קיבלנו משהו. לא רוצים את הים עצמו, לא הדרום, הים הצפוני. שלוש הם אומרים, ואולי הכי חשוב, יש עניין של חניקה, מסדרונות ליישובים, כ-20 יישובים, הם טוענים, ייחנקו בתוכנית הזאת, כי אין להם אפילו מסדרונות וסביבה טבעית לגדול בה. תתייחסי, בבקשה, לטענות האלה. אני אגיד לך באופן כללי, משום שההסבר לגבי כולם הוא בסך הכל אותו דבר. יש שני נדבכים. אחד הוא שכל האזורים האלו הם שטח C, זה נשאר שטח C. מה זאת אומרת? שזה בשליטה ישראלית בלעדית, מבחינה ביטחונית ומבחינה אזרחית. כך שגם הבנייה, גם הכניסה ויציאה מגשרי הירדן, כל הדברים האלו הם בשליטה ישראלית.
כך שהכל בידינו. זה לא עניין של התוכנית האמריקנית כן לא. זו שאלה אם אנחנו רוצים לאכוף את החוקים בשטח C או לא. זה נכון לגבי גשרי הירדן, זה נכון לגבי ים המלח, זה גם נכון לגבי אורכי התעבורה. כך שכשהם מדברים למשל על כביש 60 דרומית לגוש הציון, נשאר בשטח C, אבל זה אומר שהמצב של כביש 60 נשאר כפי שהוא היום, על פי המפה. עכשיו, אני אציע עוד דבר אחד, כן? האמריקאים אומרים, אנחנו נתנו לכם מפה קונספטואלית. אני רק רוצה, סליחה, אני רוצה להסביר לצופים שלנו, הצהובים שאנחנו רואים זה הכבישים שיהיו של הפלסטינים, כבישים מוצאים לפלסטינים. לא, הם לא מוצאים לפלסטינאים. זה מה שאני הבנתי לפי מה שהסבירו לי. כולל, סליחה שנייה, שטח אדום שאנחנו רואים בדרום יהודה, באזור שמגיע עד לאזור ערד תל ערד. אתם רואים? באזור מצודת יהודה, כל הבליטה הזאת, גם יש חילופי שטחים. אז כן, עוד בבקשה. פעם, אנחנו מדברים על מצב היפותטי. מדוע? משום שעל פי תוכנית טראמפ, יש שטח C, שזה בשליטה ישראלית מלאה, מאז שאנחנו מסרנו את שטחי A ו-B לפלסטינאים ב-96, כן? כן. ביוש, בין 94-96. אז על פי תוכנית טראמפ, האזור הזה נשאר בידינו, כמחצית משטחי C יעבור לריבונות ישראלית, קרי אנחנו נחיל את החוק הישראלי על שטחי C, קרי אנחנו נבטל את המנהל האזרחי והממשל הצבאי בכל ההתיישבות הישראלית ביהודה ושומרון ובבקעת הירדן. אוקיי? כל שאר האזור יישאר תחת שליטה צבאית ישראלית של המנהל האזרחי ושל הממשל הצבאי באופן מלא, כך שאין כאן שינוי. השאלה, מה יהיה בעוד 4 שנים, תלוי בהתנהגות בראש ובראשונה של הפלסטינאים. האם הם יקבלו את התנאים למסע ומתן שמציבה תוכנית טראמפ או לא? האם הם יכירו בישראל? האם הם יפרקו את חמאס? האם הם יסכימו למדינה מפורסת? כל הדברים האלו, זו החלטה שלהם, לא החלטה שלנו. אנחנו יודעים... את מרגישה, אני רוצה... אני מרגישה... אני אגיד לך מה אני שואל. Okay. אני אגיד לך מה אני אמרתי לראשי ישע. אולי אני מגזים. אני מרגיש שזה סוג של הצהרת בלפור ליהודה ושומרון, התוכנית הזאת. אני גר במעלה מחמש, הייתי באמת, הייתי פעיל שם, גם יצא לי להקים קצת יישובים, ואני מרגיש שזה דבר שלא האמנו, אם היו לפני 3-4 שנים, ואני מסכים עם ראשי מועצת יש"ע שיש בעיות, ואני מסכים שצריך לנסות לשפר ולתקן עד הרגע האחרון. אבל לא האמנו, קרולין, תגידי לי אם אני טועה, לא האמנו שנקבל כזה דבר. אני לא חשבתי שבימי חיי יהיה כזה דבר. האמן שזה יהיה כזה דבר? אני כן, אבל... באמת? מדהים. כי אני מרגישה שבאמת הפור נפל, ואנחנו כבר לא נמצאים, אנחנו כבר מתגלגלים רחוק מאוסו, וטוב שכך, ברוך השם שכך. אחרי כל מה שאנחנו סבלנו, אנחנו מתנערים מהתפיסה האנטישמית שבבסיס אוסו, שאנחנו אשמים בדרך השלום. וגם יודנרט, צריך להוציא עזור נקים יהודים. כן, תוכנית טראמפ מבוססת על ההפך, על זה שלא אנחנו אשמים, אלא פלסטינאים, ומי שצריך להשתנות כדי שיהיה כאן שלום, זה באמת הם, שזה נכון. עכשיו, אני אומרת עוד פעם, אנחנו לא מוותרים על כלום. כשהם אומרים, רגע, אנחנו צריכים להכיר במדינה פלסטינית, זה לא נכון. אל תשכחו שביבי אמר שהוא מוכן לקבל מדינה פלסטינית ב-2009 בנאום בר אילן, אבל הוא הציב תנאים. התנאים של תוכנית טראמפ, שזה בסיס למסע ומתן. כן, אנחנו יודעים שאת התנאים האלה... הם יותר קשוחים. הם יותר קשוחים, וגם את התנאים האלה כנראה לא, אף אחד, הם לא יקיימו בחיים. אז מה הדאגה? אתה מפספס ציפור ביד, אתה מאיים, אתה מסכן... קרולין, אולי הם רק רוצים לשפר. אבל אפשר לשפר. שלא יקשיבו, אני מקווה שלא הקליטו אותי. יכול להיות שהם רוצים לשפר. אבל אפשר לשפר גם בצורה אחרת. לא צריך לקבל את הכל בהסכמה אמריקאית. אנחנו החלנו את החוק הישראלית על ירושלים ב-67. מתי האמריקאים הכירו בזה? ב-2018. אנחנו יישמנו את החוק הישראלי ברמת הגולן ב-81, כנראה רק ב-2019 הם הכירו בריבונות שלנו שם, אם אינני טועה. אז בעצם אנחנו יכולים להגיד לאמריקאים, תראו, אנחנו מבינים שאתם מוכנים להכיר בריבונות שלנו על השטחים הללו. אין בעיה. אנחנו צריכים להרחיב את החוק משום שאנחנו צריכים לדאוג לאינטרסים שלנו. כמובן, אנחנו מוכנים לשאת ולתת על הכל בעצם. קרולין גליק, היינו יכולים לדבר על זה עוד הרבה זמן. אני מצטער, דודו. רק בשורה התחתונה, מה שקרולין אומרת, נספח את הכל, והם יכירו באיזשהו שלב. ומה שהם בהתקדמות. קרולין גליק, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ואנחנו תכף נשוב. ערב טוב לענת כנפו, יושב ראש פורום החינוך של יש עתיד. ערב טוב. תשמעי, אנחנו קראנו לך פה לאולפן, כי שמענו שאתם בעצם, את ועוד
מאות אנשים, אפשר להגיד. מאות אנשים. מאות אנשים, אתם מגישים תביעה נגד בני גנץ. נכון. ספרי לנו על מה התביעה. התביעה היא בעצם על העובדה שאנחנו רצנו איתו והרצנו אותו, ותמכנו בזה שהוא ייבחר, ועבדנו קשה מאוד בשביל זה, והבטחת הבחירות העיקרית שלו הייתה שהוא לא יישב עם בנימין נתניהו, לא בגלל שבנימין נתניהו זה מבחינה אישית, אלא בגלל שהוא עבר לכאורה עבירות. היית מגישה כזאת תביעה גם אם הוא היה יושב עם הערבים? כי גם את זה הוא הבטח שהוא לא יעשה. כן, אני יודעת. אני כל דבר שאני חושבת שהיא הבטחת בחירות מרכזית שהופרה, הייתי מגישה תביעה. תראי, את יודעת, העולם הפוליטי הוא מלא בהפרת הבטחות. מימין ומשמאל, זה באמת לא עניין, זה באמת לא עניין של ימין ושמאל. כן. כולם מפרים הבטחות לכולם. את באמת חושבת שהעניין הוא משפטי? גם זה יהיה משפטי? קודם כל, אני חושבת שזה מעלה את העניין לסדר היום הציבורי. אני חושבת שיש ערך למילה של מי שאמור להיבחר. אני חושבת שאם אין ערך למילה הזאת, אז בעצם במי אני בוחרת? אני בוחרת שמישהו משתנה מיד אחר כך 180 מעלות. אם אתה תבחר בבנימין נתניהו, והוא ירצה לבוא ויגיד לך שהוא לא מחלק את ירושלים, ופתאום הוא יעשה הסכם, הנה אנחנו עכשיו מדברים... אריק שרון עשה לנו את זה, לא תבענו אותו. יפה, אז מה עשית לו? לא, בחתי, מכינו, משפחת חטואל נרצחה בדרך להתפקדות, התעלמו מזה, התעלמו מהרצח, העיתונות חגגז, ואתה יודע, צפצפו עלינו. אז אני אקטיביסטית, ואני פועלת בכל מישור שאני נמצאת בו, אם זה במישור החינוך, אם זה במישור המוניציפלי, הייתי סגנית ראש מועצה, כשהייתי סגנית ראש מועצה, ולא יכולתי למלא את הבטחת הבוחרים, אז החזרתי את הסגנות, ולא השארתי את הפייטל. אני הולך עם הראש שלך, בסדר? כן. אני חושב שאנחנו צריכים לתבוע אותך, ואת החברים שלך. וזאת למה? אני אגיד לך למה. יאללה. הימין דיו... זה משעשע אותך. האמת שכן. קודם כל, תשמעי, בואי ניקח את עצמנו בקלות. כן. ואנחנו מדברים ברצינות. לגמרי. אפשר. כן. תשמעי, עכשיו ברצינות, אבל אנחנו דיברנו לפני הבחירות ואמרנו הרבה דברים על גנץ. תוכלי להסכים איתי שהימין צדק במה שהוא אמר על גנץ? אני יכולה לומר לך שחלק מהביקורת על גנץ והזהרות על גנץ, שהוא היה... שאמרנו, צדקנו. ירוק, שנייה, אני אגיד לך בדיוק, אני יודעת מה שאני רוצה להגיד. שהוא היה ירוק פוליטי, היה צדק... לא, לא, אמרנו עוד דברים. אמרנו עוד דברים. אז אני לא אסכים כל הדברים שאמרתם. אני יודע למה לא תסכימי, כי אני רוצה להראות... כי קודם כל אני... כי מה העניין? אני אגיד לך מה הנקודה, ענת. הנקודה הרצינית היא, מעבר למילתא דבדיחותא, שאתם לא לקחתם אחריות. אתם לא לקחתם אחריות על הדברים. אתם ידעתם שגנץ הוא טירון פוליטי. אתם ידעתם כמה הוא באמת רוצה להיות. אתם רציתי להשתמש בגנץ כסוג של סוס טרויאני. יכול להיות שלפיד ועוד אנשים רצו לנצל אותו. לא, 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 סוס טרויאני זה מה שאתם שמחתם לחבק אותו ושמחת. אבל זה מה שקרה. זאת לא הייתה לא כוונתו ולא כוונתנו. סוס טרויאני זה לא... ממש לא. רגע, ענת, אבל זה לא... אני לא קורא לו ככה. כן. מי שקרא לו סוס טרויאני, מי שקרא לו אחרי זה, מי שאמר שבחרו את גנץ כדי להביא את השלטון ואז אחרי זה היו נפטרים ממנו, זה אנשים בשמאל. אז יכול להיות ענת... קודם כל, אני לא שמאל, אני גרה בהרדאר, אני לא שמאל. את יש עתיד. אני יש עתיד, אז מה, יש עתיד זה לא שמאל? לא. לא, הנה. מה דעתך על תוכנית הריבונות? את בעד הזה, החלת ריבונות? אני בעד, הייתי שמחה... את בעד תוכנית הריבונות? כן, אני אגיד לך במה אני בעד. אני בעד שיגיע הסדר, אני בעד שנוכל לעשות... כן, היא פוליטיקאית לא רואה בכלל. אני בעד הסדר. הרדאר, אני רוצה להזכיר... אם היה, שנייה, אני אמשיך. אני הייתי מקום 20 ביש עתיד, ונהייתי מקום 44 בכחול לבן, ולמרות זאת המשכתי לפעול. עכשיו את יכולה להיכנס, לא? לא, כי אני לא... לא, עכשיו לפי הסקרים, מקום 14. לא, אני לא עורקת, אני לא הולכת לצד השני. אם הייתי הולכת לצד השני, יכול להיות שגנץ היה לוקח. אז קודם כל, אז רואים שאת פוליטיקאית, את לא סתם ועדת חינוך וכל זה, רואים שאת פוליטיקאית, כי אני רוצה להגיד לצופים שלנו, שאולי הם בולבלים, הרדאר, יישוב מקסים, נכון. וגבוה, וקריר ונעים, שנמצא נכון. מצפון לכביש מספר אחת שעולה לירושלים. מעבר לקו הירוק. לא, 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 לא. או, זה הנקודה. הוא לא מעבר לקו הירוק. אוקיי. חלק ממנו מעבר לקו הירוק, וחלק לא. זה מיתוס שאני עכשיו אנפץ לך, בסדר? אני מכירה את המפה של הרדאר, הייתי סגנית ראש המועצה, אבל אני יכולה להגיד לך שכולו, ואני אגיד לך איזה חלק היית מאמצת. כולו מעבר לקו הירוק. ואני אגיד לך איזה חלק היית מאמצת. מה את אומרת לי? אני מאמץ את התוכנית, ואז את אומרת, צריך להגיע להסדר. לא, אני אומרת שאם היינו, תראה, כשיש הזדמנות היסטורית... עופר שלח בעד מדינה פלסטינית. אני לא אמרתי שאני מסכימה לכל הדברים של עופר שלח. אנחנו מפלגה מאוד הטרוגנית, יש בינינו ויכוח בתוך המפלגה. אנחנו לא יסמינים של אף אחד. אז מה יקרה? לכל יש דעה, ואני באתי שנייה, ואני באתי להשפיע בתוך יש עתיד, הדעות שלי. אבל מה יקרה אם מחר בבוקר יאיר לפיד, לדוגמה, יפר הבטחה, תתפעי אותו גם כן? את הבא ואין תוש. באמת? כן. יאיר לפיד אדם לא שיקר ולא הפר שום הבטחה.
יאיר לפיד הוא אדם שהוכיח במעשים שלו... אני שאלתי שאלה, האם יאיר לפיד אדם שיקר או לא? אז אני אומרת, אני לא דוברת של יאיר לפיד, ואני יכולה להגיד לך, יאיר לפיד, יאיר לפיד עמד, אני חברה לגמרי ומאמינה לגמרי בהנהגה שלו. אני אומרת לך מפורש, אתה רוצה שאני אגיד לך או לא? אז הנה אני אומרת לך, יאיר לפיד אדם שעמד מאחורי מעשיו, מאחורי הבטחותיו, פיו, ליבו ומעשיו. התחלנו, ענת קלפו, התחלנו בהומור, התחלנו בהומור, סיימנו בהומור. יאיר לפיד באמת שיקר כל כך הרבה פעמים שאנחנו כבר אין לנו כוח אפילו לזכור את זה, אבל הגנת לך. שימון, בסדר. אני אומר את דעתי, אפשר לדבר אותי. אני יכול להביא עשרות מקרים שיאיר לפיד שיקר, אבל באמת תודה רבה לך, ויש לכם בהצלחה בתביעה. נורא מעניין. תודה רבה. אנחנו נחזור לפה, תהיו איתנו, תוכנית מעניינת. התראות. עכשיו נבדוק מה קורה עם הקורונה באמצעות הפרשן התותח של ישראל היום, רן רזניק. אלן ריגלין, תודה רבה, ערב טוב. אני לא בסקייפ דווקא, אבל אולי בפעם הבאה. עזוב את זה. קודם כל, לא שאלת לשלומי כשהיה לי חום, זה קצת פגע בי. לא צייץ על זה אפילו. לא צייץ, כלום. כלום. דודו, אני מראיין אותו כמעט כל יום. שום דבר. והיינו שנינו כבר בבידוד פעם אחת. נכון. בסדר, אני מבין איך זה בשמאל חברים, אבל שטויות, לא משנה. לא נפגע בכלל. טוב, בוא, רן, מה חדש בקורונה? תסביר לי, אני כבר מבולבן. המוסדות חינוך, אני רוצה להתמקד איתך איתם, כי מצד אחד הסבירו לנו שילדים כמעט לא נדבקים, וילדים לא נפגעים, ומה שאנחנו רואים בגימנסיה ובעוד מקומות, חגיגה במשטרה. אוקיי. קודם כל, הסבירו לנו בהתחלה שילדים לא נדבקים, ואחר כך מהר מאוד, עוד ממש לפני חודשיים, הבנו שילדים כן נדבקים, רק הרבה פחות נפגעים, וזה עדיין נכון. כן. שים לב, שנייה, שים לב, שרוב, לא כל, רוב הילדים שמדבקים היום בבתי הספר, אלה לא ילדים, אלא בעצם נערים, נכון? בתיכון. ולא ילדים בבתי הספר יסודיים, למרות שיש גם שם כמובן. מה שקורה עכשיו, זה היה צפוי שיקרה, כשפותחים את בתי הספר, היה צריך לפתוח את בתי הספר, אני לא אומר שלא, אבל צפוי שיקרה, פתחו את בתי הספר, ריקים, מהר ממה שתכננו. אבל פתחו, ועכשיו אנחנו עלולים לחזור אחורה, לפחות לגבי מערכת החינוך. 10,000 תלמידים ומורים בבידוד, עשרות בתי ספר סגורים לגמרי, חלקם תיכונים שלומדים בהם אלפי תלמידים, והיום, רק בוא נגיד את זה אפילו חדשותית, אם אפשר, היום ישיבת, אני לא רוצה לקרוא לישיבת חירום, אבל היא ישיבה מיוחדת שברשותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, לעניין הקורונה ומערכת. רגע, בוא תשים נקודה שנייה. עשו בדיקה סרולוגית ורצו לראות כמה ישראלים באמת נחשפו למחלה, נכון? מכיר את המחקר? כן, עשו מדגם, עשו מחקר, נכון? אנחנו מדברים על כ-200,000 ישראלים? זה העומדן, כן, זה העומדן מתוך האחוזים. מה אנחנו לומדים מזה? א', שחיסון עדר מאוד רחוק. אנחנו מאוד רחוקים משם, נכון? נכון, מאוד רחוק. מאוד רחוק, וב', אולי ההדבקה היא לא כזאת דרמטית כמו שחשבנו? או שיותר? או שהתמותה. והתמותה זה מוריד את האחוז, ברור, כי יותר. לא, זה מגדיל את האחוז, אתה מתכוון. לא, אם אתה מתכוון. לא, ככל שיש יותר אנשים שנדבקו, ומעט מתים, אז אתה מוריד את אחוז המתים. יש הבדל עם המתים עם 100,000 או 200. אבל על פי האומדן הזה, וזה רק אומדן, ואני אגיד רק שהוא דומה למדינות אחרות בעולם האומדן הזה, אין כמו שחשבו שיהיה, ודווקא אפילו בלי להתכוון או אם להתכוון, כיוו שיהיה, שתהיה הדבקה המונית ותיווצר ברוב או מרבית או חלק ניכר מהאוכלוסייה, נכון? שיווצר חיסון עדר. אנשים יחלו, לא יחלו, יחלו בצורה קלה ויקבלו, ויתחסנו, ואז לא יחלו יותר בקורונה. וזה לא קרה. וזה לא המצב. רן, תקשיב, פשוט נכנסו לי פה אורחים לאולפן, ואנחנו קצרים בזמן, אז אנחנו... לא להיות שהם יעזרו לו בסופו של דבר. אתה הרבה יותר חשוב, אבל לא שאלת לשלומי, אתה קצת המניות שלך בירידה. אני לא שואל לשלומך, אבל אני רואה כל הזמן שאחרים שואלים ודואגים לשלומך בטוויטר, החל מחברנו המשותף ינון מגל, וחלה בדברים אחרים שמתרחשים להם בטוויטר. זה נכון. אל תגלה, אנשים לא יודעים שיש פה מציאות אחרת גם. רן רזניק, התותח מישראל היום, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. טוב, עכשיו אנחנו שניים באולפן איתנו, הצטרפו אליי ואל דודו אולצמן, ירון צרפת, יושב ראש הוועד הארצי
של עובדי המוסד לביטוח לאומי, ואתי שיריזלי, שסבא שלה, כמו שהסבירה לי לפני התוכנית, הוא היה עם בן יהודה, הוא היה המול של העיתון הפרדס. הפרדס, אחרי, כבוד. ואני מכיר את נחלאות, ויש שם רחוב נפלא ממש באמצע, ואף לא יודעת עם איזה שיריזלי. עכשיו אני יודע, ותודה לך. ומיוון, את אומרת, שיריזלי. מעניין מאוד, ואת יושב ראש ועד המשרד הראשי של הביטוח לאומי. סליחו לי, לא הבנתי מה ההבדל ביניכם. אנחנו משפחה אורגנית, שנינו מייצגים את המוסד לביטוח לאומי. יאללה, לנושא. המוסד לביטוח לאומי מחליט שהוא מפסיק לבדוק, אתם החלטתם בעצם, מפסיקים לבדוק את כל התביעות של אנשים, אתם לא עומדים בזה, כל מי שיגיש בקשה... מקבל. מקבל. ראשית, ערב טוב. אני רוצה... אני גם שואל את שלומך, כי חשוב לך. תודה, תודה. אבל אני רוצה להזכיר, המשבר של הקורונה התחיל ב-17 לשלישי, ובעצם ההשלכות היו לפתחו של המוסד לביטוח לאומי. אנחנו ביום אחד מצאנו את עצמנו עם 1,200,000 תביעות של חל"ת ודמי אבטלה. מצאנו את עצמנו עם גידול גדול בהבטחת ההכנסה, ושם עובדי המוסד לביטוח לאומי הוכיחו את עצמם. זה אותם עובדים שהשאירו את המשפחות מאחור, השאירו את הילדים הקטנים שלהם. רגע, ירון, ירון, עזוב שנייה את השיר על העובדים, אנחנו מסכימים. אני רוצה להבין, אתי, ההחלטה הזאת היא מקובלת גם על הנהלת ביטוח לאומי, או שהעובדים עכשיו קיבלו החלטה וכולם התיישרו איתם? ההחלטה בעצם נובעת לא מהרצון שלנו ושל ירון כנציג הסניפים. ההחלטה נובעת בעצם הרעיון לקצץ את האחוז, באחוז וחצי, את מספר העובדים בביטוח הלאומי. אני רק רוצה לסבר את האוזן. בוא, עשית לי סלט עכשיו ברור. לא, למה סלט? כמה שנאמר פה, שכל מי שהגיש תביעה לביטוח הלאומי, יקבל את הכסף. לא בודקים, רגע. עכשיו את באה ואומרת לי, רגע. עכשיו קיצוץ עובדים. זה בעצם... נכון. זה בעצם כלי... זה כלי... רגע, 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 רגע. אתם בעצם לא מנסים להקל פה לאזרח, אתם דואגים לעובדים, לחברים שלכם. ועל הדרך, לא על הדרך. אתם מאיימים על ביטוח לאומי. או ש... או ש... שנייה, אני... דודו, הבנת את זה מיד? לא. שנייה, אני... שמעון, שמעון, רגע. אני אמרתי לך, אני בוא רגע, זרעתי עושה. בואי, זה לא יאמן מה שאולך פה. אני... לא, אתה תמיד נמס לי עד נשים, זה הבעיה. לא, אבל קלטתי את זה. לקח לי... לקחתי עוד דקה. אני באמת רוצה להגיד את זה. תפסנו אתכם. לא, תפסנו את זה, זה בסדר. חבר'ה, מי שמקבל את הקהל, ומי שהקהל בא לפתחו, זה העובדים שלנו. זה נכון. אנחנו מסתכלים על הלבן בעיניים. אנחנו רואים את הזעקות, אנחנו עדים למצוקה. אנשים ביום אחד איבדו לא רק את פרנסתם. כולנו מסכימים איתה, רגע. גם את הדאגה לביטחון התעסוקתי. שנייה. השאלה אם אתם עושים את זה לציבור, או כדי לדאוג לעובדים. שנייה, שנייה. אני באמת, אני אעשה בזה סדר. תפקיד המוסד לביטוח לאומי זה למצות את הזכויות של האזרח. תפקידנו לתת להם את המענה. ירון, אתה מצטט פה משפטים שהם יחסי ציבור לביטוח לאומי, מבקשים על הכל. ממש. לא, הבנתי. אתה לא עונה לנו. שנייה, אני עונה לך. אני עונה. התפקיד שלי לתת לציבור את הכסף בזמן סביר. אתי, איך אני יכול בקיצוץ כוח אדם לענות את זה? אם המוסד לא יקצץ עובדים, האם אתם תמשיכו לתת לכולם את מה שמגיע להם בלי לבדוק? לא, קודם כל, לא, חברים, אנחנו פועלים על פי חוק. אנחנו בהתאם לזכאויות של כל מבוטח שפונה אלינו, יעמוד בתנאי הזכאות, אנחנו הראשונים לתת. אבל אתם אומרים שלא תבדקו. כן, אבל רגע, רגע, רגע. רגע, אתה דודו, עכשיו אמרתם שלא תבדקו יותר. אני מבולבל, אתי. יש לנו משימות לבצע. ברור. בהיעדר כוח אדם שמתבקש במוסד לביטוח לאומי, לא נוכל לעמוד בכל המשימות האלה. אבל מה זה קשור לבוא בהחלטה גורפת ולשלם לכולם בלי לבדוק את זה? אתה לא מבין. ואני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. מה כן לעשות ומה לא לעשות כשיש לי חסר בכוח אדם? בוא תגיד לי. נגד מי אתה מתעלם? מי החליט על זה? אני מי מחליט על זה? החליט על זה... ממשלת ישראל לקצץ באופן גורף 1.5% משיא כוח אדם של הארגונים. מי השר שאחראי? מי? שר הרווחה אחראי על הביטוח הלאומי, אבל אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד. הכתובת היא ממשלת ישראל. כתוצאה מריבוי המשרדים ומהמשרד למים חמים, מים קרים, אני נאלץ לקבל פחות כוח אדם ולהסתכל בעיניים של אותו מבוטח שמחפש את השירות,
שאני צריך לתת לו על פי חוק. זה יוציא אזרחים לרחובות הדבר הזה. משפט אחרון של אתי, העברת את זה. אני רוצה רגע לדבר על עובדות ולא על תחושות. אין לנו הרבה זמן. יקירי, הגידול במספר התביעות להבטלה, כולם יודעים. ברור. הגידול בקצבת זקנה למקבלי השלמה, כולם יודעים. הנושא של גמלת סיעוד בכסף, כולם יודעים. הנושא של פשיטות רגע, שזה בפתחנו, כולם יודעים. אתי שיריזי, יושב השוואת מסוים בביטוח לאומי. לא, רגע. אבל איך אתה רוצה שאנחנו נתמודד עם זה? ירון צרפתי, אני באמת חייב לאכול חדשות. אחרון וקצר. נו, תגיד משפט. אנחנו פותחים ביום ראשון, בשביעי לחודש, זימון תורים לאזרחים. אני מבקש כן להזמין, לא להגיע בלי תור. אני מבקש דבר נוסף. תודה רבה. כל מי שמגיע, חברים, אנחנו מתחייבים לחזור אליו. לסיפור היום, כל העם. זה לא פסק הדין שניתן בשנות ה-50, זה משהו אחר לגמרי. אני אהיה פה גם מחר, אם ירצה השם. הכל, הבריאות היא עניין של ככה. פתאום אתה מרגיש טוב, פתאום אתה לא מרגיש טוב. שיהיה לכם ערב טוב, להתראות. תודה, דודו אולצמן.